כלבים רבים הרועים במדבר, אולם הנבטים עולים על כולם באושרם, גם אם אין מספרם עולה על 10,000 נפש, מפני שרבים מהם רגילים להוליך אל הים לבונה ומור, וכן תבלינים יקרים ביותר שאותם הם מביאים מן הארץ הנכונה, ערב המבורכת. תשאלו את עצמכם, למה סחבתי אתכם עד לכאן? לדעתי רואים פה משהו שלא עושים עוד. אוי, כמה חכיתי למשפט הזה. כולם חושבים את זה. תמיד כשמגיעים מנה... איפה מבט על הפסדה המעניינת הזאת? קודם כל, הממדים שלה היא ממש גדולה. יותר גדולה ממה שראיתם למטה. וזה הנבטים. הם אימצו את הרעיון הכללי, אבל הטביעו ברעיון הכללי את החותם שלהם. בגדול, כאשר אתם מסתכלים על כל העניין, על המכלול כולו, שם קורינטי ועוד 20,000 סגנונות אחרים, עם איזשהו פחד לא נורמלי של האומן לפספס איזושהי פינה, לא למלא איזשהו חלל.